טובים השניים מינה אחד, כתבה ריקי זקן. טוב לי בחלקי, לך טוב בחלקך. חצי ועוד חצי, אני ואתה, שווה שלם, אחד, נפלא. טובים השניים מן האחד, בשניים יותר נחמד. טוב לי לשתף, אתה מוזמן להצטרף. עולם אחד הוא אתה, עולם אחד הוא אני. אחד ועוד אחד, אתה ואני, שווה שניים, נהנים. חלקי שלי וחלקך שלך, בשניהם הברכה. אור משלי, אור משלך, נביא לכאן. כי יחד אנו אור איתן.